ערב טוב לכולם, שמי לילי פרויד. נולדתי ברוסיה ב-1939. אני אתחיל קצת מהאימא שלי. אימא שלי היא ילידת גרמניה, מקלן. למדה בקלן. האבא יליד גרמניה בשם אלטשולר, ואני המשכתי את הדרך גם בתור אלטשולר. עכשיו אני הולך קצת לכיוון רוסיה. כשנולדתי, נולדתי בדרך. אמא שלי ברחה מהפרוגרומים והמלחמה שפרצה. נולדתי בדרך לכיוון רוסיה. אמא שלי הכירה את רוסיה בתור שאבא שלה היה קומוניסט, ואבא שלה היה חולה, וסבתא שלי לא הצטרפה ונשארו בגרמניה. אמא שלי הייתה נשואה בגיל 18-19. בדרך בעלה נהרג, כנראה עם הפרטיזנים או שהוא ברח. אמא שלי הגיעה לרוסיה כמרגלת. בגלל שהייתה מגרמניה, אישה בלונדינית, עיניים כחולות, וישר לקחו אותה סטלין, אני מדברת על תקופה של סטלין, קג"ב, והעביר אותנו לסיביר. חשבו שהיא מרגלת. אני לא יודעת, זה מה שאני הבנתי. בדרך כלל כל מזרח אירופה נדדה לכיוון אוזבקיסטן, כל האזור של המזרח אירופה. אנחנו הגענו ישר לסיביר. אני נולדתי בסיביר, בבית סוהר. בית סוהר הפרידו ביני ובין אמא שלי. אמא שלי נשארה לעבוד, ואני הייתי בבית יתומים. היא נידונה ל5 שנים. 5 שנים היינו בבית סוהר. ואני למעשה לא הכרתי את אמא שלי, חוץ מאשר מסרו לה כל פעם שאני הולכת למות, כי דלקת ריאות זה דבר נפוץ בגיל, אבל לא היה אנטיביוטיקה, והטיפול הכי טוב בזמנו היה לשים אותי על הקרח, על השלג. כי זה פותח את כלי הדם, עכשיו אני מדברת על הצד הרפואי, ואחר כך תבינו גם. ושם אותי על השלג, משום מה המשכתי לנשום ולשרוד. וזה ככה נמשך. כשהסתיימה מלחמה, הייתי בערך כבר בת 6. סטלין פתח את השערים, והאמא שלי ברחה איתי לפולין. אני את האמא שלי לא הכרתי, אני אפילו לא ידעתי מי היא. כי הפרידו, ממש הפרידו. זה לא היה כמו שהיום דואגים למעון, לילדים אפילו שבבית סוהר. שמה סטלין הפריד. הגענו, היא לקחה אותי מבית יתומים, ברחה לפולין. התחלנו שוב הכל מחדש. כמובן שלא היה מי שיקלוט אותנו, מי שיקבל אותנו, מי שטפל בנו. זה לא הארץ שלנו. הכל היה טוב ובוהו גם בפולין. ואז ישנו בחדרי מדרגות, בלי אוכל, בלי תזונה. נברנו בפחי אשפה, מה שהיה שאריות. ואימא שלי ניסתה להסתדר ולא הצליחה, כי לא היו לא קרובים, לא מכרים. זו הייתה תקופה קשה של חודש-חודשיים, ואז הגיע הג'וינט, ג'וינט ששלח, למעשה מארצות הברית. התחילה לאסוף את הילדים מאירופה, והיא כמובן גם אספה אותם לעליית הנוער לארץ, או לבתי יתומים. אימא שלי בלית ברירה אני קוראת לזה, שוב החזירה אותי לבית יתומים. ואז הגעתי למרסה. במרסה הייתי איזה שנה בבית יתומים. אמא שלי כנראה באותו זמן, כי לא היה תקשורת, לא היה קשר, לא מכתבים, לא וואטסאפ, לא אימייל, לא כלום. ואמא שלי כנראה הכירה מישהו, ונישאה לו, והיא חזרה לגרמניה. היא חזרה לגרמניה על מנת למצוא רכוש, או להשתקם שם, והיא באמת חזרה וגרה שם עם האיש שלה החדש, הבן זוג שלה החדש. אני נשארתי בבית יתומים, ללא תקשורת, ללא ידע מה קורה עם ההורים, משפחה. בתוך השנה הזו, כמובן שהייתי לבד. עכשיו, כל הילדים שהיו באירופה, היו עם שפות שונות, אם זה ברוסית, בצרפתית, אם זה בגרמנית, כל אלה שבאו מכל תחום של אירופה, הגיעו לבית היתומים, גם למרסה, זה מה שאני מכירה. גם שם לא הייתי הרבה זמן. אמא שלי כנראה אחרי שהשתקמה, חיפשה אותי. למרות שלא הייתה שום תקשורת,
ואז היה הנוהג להבריח. היו הרבה מבריחים את הגבולות, ומנסים לחטוף או לקחת. הגיעה, אני זוכרת, איזושהי מונית, ושאלו עליי בשם לילי אלטשולר. אמרו, כן, אנחנו רק רוצים לבקר אותה, לראות אותה, וכמובן שכבר לא חזרתי, חטפו אותי. אני שוב לא מכירה את האנשים, אני לא את השפה, אני מה שכן דיברתי אז פולנית, כי זה מה שידעתי מפולין. וחזרתי ולקחו אותי לצרפת. מצרפת העבירה אותי המשפחה לבלגיה. מסתבר שהסבתא, האמא שלי, היא ברחה לפולין ומפולין לבלגיה. שרדו משם מתוך 10 ילדים, 3 אחיות, והם למעשה היו בבלגיה. בבלגיה התחלתי את הילדות, לא הלכתי לבית ספר כמובן. באותה תקופה שהייתי כבר בת 6-7, לא הייתי בבית ספר. לא ידעתי את האלף בית, לא ידעתי את האותיות. מישהי שם מקרובות משפחה לקחה אותי תחת חסותה, והתחלתי ללכת לבית ספר. עכשיו, כמובן שאין לי שפה, שם מדברים צרפתית ופלמית. אין שפה. התחלתי שוב הכל מחדש, אבל היה לי די נחמד. סוף סוף אני הולכת בחברת ילדים, ולא מסתובבת ללא מעש, כמו בבתי יתומים, שאת לא עושה כלום, לא בית ספר, לא כלום. נתנו לי את הפת לחם, וזה הספיק לכל היום. שם ראו אותי עם בטן נפוחה, הייתי בתת תזונה, והתחילו לדחוס בי אוכל. בחיים שלי לא ראיתי חמאה, לא ראיתי לחם, הייתי במצב טוב. הייתה לי שם דודה, שהיה לה גם בן בערך בגילי, קצת יותר צעיר, זו הייתה לו החברה הראשונה שהכרתי בין ילדים. הלכנו לבית ספר, שיחקנו, ואכלנו צ'יפס כמו בבלגיה, והדבר הזה היה מקסים. והסתגלתי יפה, חייתי. עכשיו אני רוצה רק להגיד שבאותה תקופה לא שאלנו איפה אני, מי אני, למה אני. אין כזה דבר לשאול. זה מה יש, אם זה מסתדרים. כי גם ככה גדלתי. איפה ששמו אותי, אני צריכה להגיד תודה שאני שם. אחרי תקופה של בערך שנה, אמא שלי אחרי שהשתקמה, רצתה אותי אליה, לגרמניה. אפשר לשאול איזה גיל זה היה? בבקשה? איזה גיל זה היה? בסביבות 7-8. אני צריכה להגיע לגרמניה. אני לא יודעת מה פתאום גרמניה, לא שאלתי. אמרו, מחר את נוסעת לגרמניה. ושוב, מבריחים אותי את הגבולות, כי להגיע לגרמניה זה גם לברוח ועוד פעם להבריח אותי. היה לי מאוד קשה, כי זה היה בלילות, לסתום לי את הפה, לסגור לי את הפה. הפחדים היו, החרדות היו. אבל זה מה שאנחנו עושים כשהילדים אמרו לנו מה לעשות, וזה מה שעשינו, כי היינו ילדים ללא שאלות. המבריחים הגיעו לגרמניה, לקלן. עמדו, אני לא אשכח את זה, עם המבריחים עומדים למטה איתי, ולמעלה ההורים שלא הכרתי. פה ההורים שלך גרים, הם יבואו לקחת אותך. אני מתחילה תהליך חדש, הורים. לא מכירה לא את אמא ואת לא אבא חדש. ואנחנו חיים שם, מסתדרים, ושולחים אותי כמובן לבית ספר גרמני. לא יהודי, כי אמא שלי היא גם רק דיברה גרמנית, קראה גרמנית, והגענו למצב שאני הולכת ללמוד. שם דווקא הייתה אנטישמיות, כי הייתי יותר כהת אור, לא עם עיניים כחולות, לא בלונדינית, וזה מאוד די נידו אותי מבחינה חברתית. כי מה שביקשתי לשחק, וגם לא הייתה לי שפה, אז כמובן שגם לא התקבלתי לחברה. אבל סך הכל היה לנו שם טוב. לאמא שלי היה שם טוב, היא גם חיפשה למעשה גם את הרכוש שם, רכוש שהשאירה, וכמובן לא קיבלה אותו, והיא באיזשהו שלב עם האבא החדש, מה שאחר כך גיליתי שהוא גם אימץ אותי, החליטו שהם עולים לישראל, לפלסטין. החליטו שהם עולים לפלסטין.
עוד פעם, פלסטין זה לא פשוט לעלות. היינו צריכים ללכת למחנה העקורים, לברגן בלזן. זה משהו חדש שוב. כמובן ששוב אין בית ספר, אין חברה, וצריפים, כמו שהיה בברגן בלזן של העקורים, לא היו דירות. תקופה קשה, ללא ילדים, לא חברים. מה שכן היה יער גדול, אוכמניות, כבשים, כל הטבע היפה שיש להם בגרמניה. היינו שם תקופה בערך חצי שנה, ושוב אנחנו עוברים לאן? לעלות לישראל, לא? אבל לא דרך ברגן בלזן. אנחנו עוברים למרסיי, איפה שהייתי פעם, לעלות ארצה עם אונייה, אבל בצורה לגלית. זה היה בסוף אוגוסט, לא, בסוף דצמבר, משהו כזה, 48. ויותר, 49. בערך ב-49 אנחנו במרסיי כמה חודשים מחכים לאונייה. חברה לא הייתה, אנשים לא הכרתי, וחיכינו. והגיעה האונייה בשעה טובה, בשם אנה מריה, ועלינו. שטנו כמובן, אין לי מושג לאן אנחנו שטים, לאן אנחנו הולכים. כמו שילדים טובים לא שואלים, ממשיכים הלאה. הגענו לחיפה, לא ידעתי איפה זה, מה זה, עברית כמובן לא ידעתי, ואני, כמובן ריססו אותנו. קיבלנו ממחנות, לא ממרסיי, מכל הדברים, ריססו אותנו, ומשם לקחו אותנו למעברה בחדרה. זה אני זוכרת. זו הייתה תקופה, בואי נגיד, יפה מאוד. היה את הפת לחם, ואני התלהבתי מהפת לחם עם בננה מרוחה, שזה היה בשבילי לוקסוס. תשמעו חבר'ה, זה לא פשוט. אין בשר, אין חלב. עכשיו, תחשבו שאנחנו באים כפליטים ובתקופה של צנע, שזה גם אין בשר, אין חלב, אין כלום, וצריכים לדעת להסתדר. היינו באוהל, שזה דווקא היה נחמד, להכיר עוד אנשים, לחיות עם אנשים, לא להרגיש מאוימת, זה מה שאני הרגשתי אז, והיינו שם איזה חצי שנה, ואז המליצו לנו איזה 50 משפחות לעלות, אני קוראת לזה, לבית שאן, לפתוח את העיר בית שאן. פריפריה, עולם אחר, חום היום. ההורים בלי מקצוע, להתחיל את החיים מחדש, בלי אוכל. אני זוכרת שאבא שלי הלך לעבוד בתנובה בארגזים, לסחוב ארגזים, לסלול כבישים. אמא שלי הלכה ברגל, אז עמק בית שאן זה שדה אליהו. הלכה ברגל בתור תופרת, מה שלמדה ברוסיה בבית סוהר. ומפה למעשה מתחילים החיים היפים שלי. אני נקלטת בחברה של ילדים. שפה לא ידעתי, מאוד כעסתי על השפה, כי אני משמאל לימין ולא מימין לשמאל. מאוד כעסתי, מה איזה בית ספר זה, הם לא יודעים לכתוב. אבל לא הייתה ברירה. עכשיו, תחשבו 50 ילדים אולי, עם פליטים. נכנסנו לבית ספר של כל הגילאים, כמו בית קטן בערבה. כל הגילאים היו שם, ללמוד את האלף בית. המורים לא היו מהארץ, גם עולים פליטים שידעו עברית, למדנו את האלף בית, ללמוד לקרוא. תשמעי, אני ילדה בת 9-10, הולכת לכיתה א' ב', אני אפילו לא יודעת איזה כיתה הייתי שם, אבל הילדות הייתה יפה. התחלתי לתקלם בתור ילדה בחברה. הייתה לי חברה, היו לי ילדים. נכנסנו לאיזשהו, אני קוראת לזה רוטינה, שגרת בחיים של ילד שלא כל חצי שנה נודד למקום אחר. ההורים באמת עבדו קשה. נולד אחי פה, מהאבא המשותף, ואנחנו כילדים באותה תקופה לקחנו אחריות. אבא שלי עבד, אמא שלי עבדה, אני מהבית ספר באתי לטפל באחי. שזה היה חלק שצריך לעזור, לטפל, לחוץ, לזה. הייתה לי גם סבתא שם, שגם עזרה, היא הלכה להיות טבחית באיזושהי מסעדה.
והחיים התנהלו די בשקט, באמת, היינו הרבה מסתובבים בקיבוצים. היה שם בצד השני, ניר דוד, בית אלפא, חפציבה, כל הקיבוצים, והם קלטו אותנו בצורה לא רגילה. לא כפליטים, אלא כאנשים. גם התנועה עבדה, תנועת הנוער, תנועת השומר הצעיר, והם קלטו אותנו. את כל החגים עשינו בקיבוצים, זאת אומרת הילדים. אני זוכרת שעם טרקטור לקחו אותנו, החזירו אותנו, זו הייתה ילדות יפהפייה, שדות, מרחבים, וגם כמובן סחנה, מי שמכיר את סחנה, גן השלושה, שעוד לא הכירו, אנחנו הראשונים ששחינו בו, זכינו בו ושחינו בו, והיה דבר יפה בקיבוצים, שהיינו הולכים ברגל, הרשו לנו לקחת בננה אחת, כמו ילדים טובים, לקחנו את הבננה, המשכנו בדרך, היינו הולכים מהבוקר עד הערב. הייתה ילדות של טבע, לראות את הטבע, לראות את הילדים, להתחבר למקום חדש. וכולנו התחברנו. הגענו לכיתה ח', כן, הגעתי לכיתה ח'. תראו, תחשבו כשכיתה ח' גמרנו בגיל 15-16, מה שגומרים ב-9-13, כי היינו עולים חדשים, והרוב החברות שלי נישאו. זה גיל שנישאו בשביל לא להיות נטל על המשפחה. אני לא עשיתי זאת. אני ראיתי את ההורים שלי ואמרתי, אני הולכת ללמוד. ומפה הדרך שלי ללימודים. אני אז קיבלתי צו גיוס ראשון, התכוננתי להתגייס, אבל באיזשהו מקום, סליחה, אני גם עבדתי אחרי שסיימתי במועצה האזורית בהנהלת חשבונות. במועצה האזורית של בית שאן, ואחרי שראיתי את המודעה אמרתי, אני הולכת ללמוד להיות אחות. כשאמרתי לאמא שלי שאני רוצה, בזמנו רציתי לעסוק בספורט, אז כמובן בביזנס, מה תעשי עם זה? אז אמרתי, אוקיי, אני נרשמת לאחות, שלחתי מכתב, התקבלתי לבית חולים ביילינסון, ללמוד בתור אחות. זה היה שוב דבר מדהים, נפלא, שיכולתי לבנות את עצמי. למדתי אחות, עבדתי שם, התפתחתי שם. במשך הזמן גם למדתי עוד דברים. למדתי באוניברסיטה, עשיתי תוארים, גם את ה-BA של אחות מוסמכת, גם יחסים בינלאומיים, שזה חלק, והכרתי את האיש שלי. גם זה צריך בדרך, אבל לא בגיל 17, אלא בגיל 22, שהספקתי בינתיים ללמוד, להתפתח, לראות את החיים כמו שאני רציתי. מה שחשוב היה שיהיה לי בסיס במה להתפרנס, שזה לא היה נהוג. אותה תקופה, אישה תגדלי ילדים. זה לא הולך ביחד. ואני רציתי לעבוד, להיות עצמאית. באמת נישאתי, ילדתי את ילדיי, ובמשך הזמן באמת, בלי כוונה התפתחתי גם לניהול מחלקה, גם לסגנית, גם למנהלת בית חולים, בכללית. זה בכל זאת משך אותי, דחף אותי, והייתי מאושרת שיש לי מקצוע. זה דבר כל כך פשוט היום, אבל אז זה לא היה פשוט. תחשבו שבנות התחתנו ורק ילדו וגידלו את הילדים. אני חושבת שמכל המחזור של הפליטים אני היחידה שהלכתי ללמוד הלאה וללמוד באוניברסיטה וללמוד וללמוד וללמוד. אחרי שהילדים גדלו, אני גם גידלתי, היה לי תסביך, ואני אגיד את האמת, שהילדים שלי לא יצא למטפלת, אני אגדל אותם, הלכתי לעבוד לילה בתקופה הראשונה, בשביל שרק אני אגדל אותם. עכשיו, אני לא הייתי אימא מגוננת, אני הייתי אימא משוחררת. נתתי לילדים שלי להתנסות בכל דבר. גם האיש שלי הלך איתי ביחד, והוא תמך בי מאוד מבחינת החינוך. עכשיו, הוא היה הונגרי, מזרחי, עם חינוך, שצריך הכל להיות פיקס, ואני בדיוק ההפך הלכתי, שלא צריך להיות פיקס. הייתי בבית היתומים, מספיק, אני רוצה חופש.
והילדים שלי קיבלו חופש. אבל הם ידעו את הגבולות. עם החופש הם גם קיבלו גבולות. הם ידעו עליי, הם ידעו על האיש שלי, הוא ניצול שואה הונגריה. הוא נתפס בלי טלאי על יד הרכבת, הוא למד בבודפשט, ושם הוא נתפס, הלך למחנה עבודה, נכנס לגטו, ומשם הוא הלך את איך קוראים לזה? דרך המוות. אבל הוא ניצל, והוא יותר מבוגר ממני ב10 שנים, ופה אני גם הולכת להגיד שאישי נפטר לפני 2.5 שבועות, ורק עכשיו אני מוציאה את זה. אני החלטתי שאני הולכת בדרך שלי, עם הדברים שלי, כי הוא היה בשביל כל עולמי, הוא פרגן לי, הוא היה חבר, הוא היה יותר מבוגר ממני ב10 שנים, אבל הייתה בינינו חברות והבנה. וזה מה שהיה, זהו, ואתמול בטקס שאמרתי, גם שמה. במשך כל השנים הוא הלך איתי, כן. הוא הלך, הוא שמח עליי מבחינה חינוכית, תודה. מבחינת חינוך הילדים, לא היה לי חשוב כמה תקבלו במבחן, היה לי חשוב שיהיה להם טוב. שלחו לבית ספר, שיהנו מכל רגע שיש, מה שלי לא היה. לי לא היה בית ספר. לא הייתה לי הזכות ללמוד. אז תמיד אמרת לכם, יש לכם את הזכות ללמוד. יש לכם את הזכות לעשות. מה שאני יכולה לעזור, זה הזכות לתת לכם חינוך, תרבות וילדות. מה שלי לא היה. ואני חושבת שדבר שמאוד יישמתי אותו. וכמובן המשכתי לעבוד, והתפתחתי, אני ככה די מקצרת, ופרשתי בשנת 2000. ובכיף. באמת, מיציתי את החיים, טיילתי, נהניתי מהחיים. איך אומרים, לקחתי את הכל מה שאלוהים נתן ושהטבע נתן לי פה. אני אוהבת את הארץ, אני קיבלתי פה המון. התבססתי, קיבלתי, איך אני אגיד, מכל טוב הארץ. למרות שהיום זה אחרת, אבל צריך לקבל לדעת, גם לטבל, אני אומרת, מהטוב אנחנו צומחים, אבל מהרע עוד יותר צומחים. הרבה יותר טוב לטובה, רק לטובה. לקחת את הרע ולעשות ממנו, איך אומרים הילדים, מלימון לימונדה. ואני חושבת שעשיתי. כשפרשתי, מאוד כעסו שאני פרשתי, אמרתי שחבר'ה, מספיק, מעל 50 שנה לעבוד, מספיק. אז מה תעשי? אמרתי, תאמינו לי שאני מאלה שתמיד אמצא מה לעשות. 3 חודשים אני מודה באשמה, הייתי מאוד עייפה, אני עבדתי המון, עבדתי באונקולוגית ילדים, פנימיות, טיפול נמרץ, לקחתי את המקומות הכי קשים במקצוע של אחות. לא ריחמתי על עצמי, אני המון בנתינה הייתי. בכל המקומות, מיון, מה שאפשר, כירורגיה הייתי מדריכה, מה שאפשר עשיתי. אמרתי, זהו. עברתי לבית חולים מאיר, עבדתי שם 10 שנים, פתחתי את המחלקה הגריאטרית לגיל השלישי, ואחר כך הלכתי לפנימית ג' כי אמרתי, מיציתי את עצמי, אני רוצה מחלקה אחרת, וניהלתי את פנימית ג' בבית חולים מאיר. כשסיימתי לעבוד, יצאתי לפנסיה, אחרי 3 חודשים שישנתי טוב, מה הלכתי לעשות? להתנדב שם. מה? להתנדב בבית חולים? לא. לא. הלכתי ללמוד בווינגייט. הלכתי ללמוד בווינגייט. אתה רואה? יש מה לעשות בחיים. אף פעם לא מאוחר. רציתי להיות פעם, אמרתי לכם, מורה לספורט. צריך ליישם. קיבלו אותי. אני הלכתי בהתחלה רק ללמוד קצת התעמלות בריאותית, מחשבים, שזה בדיוק יצא בשנות 2000. אמרתי, אני צריכה להיות בפנים, שאני לא אהיה מחוץ לתחום של מחשבים. והכל בסדר. אני זוכרת בעל פה, את רואה, אני בסדר, תודה. וצפיפות עצם, אני עוד לא הבנתי למה הלכתי לשם, אבל אמרתי להריח את המקום. ראיתי מודעה יוגה נשית. עכשיו, אני עבדתי בחדרי לידה, עבדתי בכל המקומות. אמרתי, מתאים לי. התחברתי לזה בצורה נהדרת. והתחלתי ללמוד בווינגייט, יוגה נשית, נרשמתי לספורטן,
צריך לעשות משהו בחיים, לא רק לשבת בבית והילדים גדלו. והלכתי להתעמל בספורטן. אני די כוכב שם הייתי, עם היוגה. עכשיו, גיליתי שבגיל הזה גם מאוד גמישים, בגיל 62. שלא ידעתי, כנראה שאני גמישה. ובאמת, מאוד נהניתי מהתחום הזה. אמרתי, וואו, אני מחברת גם את העבודה של אחות, שזה אנטומיה, פיזיולוגיה, הקשבה, לראות את הבן אדם, להקשיב לו, לראות אותו. דברים שאפשר באמת לעשות משני הכיוונים. ואני מאוד אוהבת להקשיב. אני מאוד קשובה לאנשים. גם עכשיו שאני נמצאת בפאלאס, תכף נספר שאני גם נמצאת בפאלאס, שזה חלק גם מהדברים שלי. וזה התאים לי. אבל אתם לא יודעים כמה עבודה יש בזה. אמרתי, וואו, גם בזה חשבתי שאני אהיה מבטלת, לא אעשה כלום. הלכתי לעשות סטאז', אני זוכרת, אמרתי, טוב, בטח יבואו 1-2 אנשים. הגיעו 15, אמרתי, מה אני אעשה? זה סטאז' ביוגה. תשמעו, זה היה מדהים. הייתה תקופה יפה. עכשיו, היה לי המון עבודה ביוגה. הייתי כל האזור השרון עבדתי. אמרתי, וואו, קריירה שנייה. תחשבו על זה שאני עושה קריירה שנייה. מי חושב בגיל פנסיה לעשות עוד משהו? לשמוע הרצאות, גם זה עשיתי, קונצרטים, טיילתי דרום אמריקה, אוסטרליה, טיילתי בהודו, כי היוגה צריך להיות בהודו, הייתי בסין, הייתי בדרום, באמת, טיילתי. חבר'ה, מיציתי את עצמי, לקחתי, מה שנתנו לי, לקחתי. ואני עכשיו גם, אני לא יושבת באבל, הבעל שלי יודע בדיוק מה אני אוהבת לעשות, ואני בטוחה שהוא ישמח מה שאני עושה. וכרגע, בגיל 80 שהילדים עשו לי יום הולדת, עם כל המשפחה, אז הסתכלו עליי, מה את עכשיו יוזמת? מה את זוממת יותר נכון? אמרתי, אני זוממת לעבור לדיור מוגן. בגיל 80, נכון? מה יש לי לחפש בבית? ועברתי לפני 5 שנים לדיור מוגן. בעלי היה מאוד סיעודי, הייתה לי מטפלת, כי הוא רצה רק שאני אטפל בו, ואז היה לי קשה, כי גם אני בן אדם עם מחלות, עם רקע, מחלות רקע. ועברתי לדיור מוגן פה בפאלאס. אני 5 שנים כמעט פה. מתעמלת במכון, איך קוראים לזה? אייקון. מתעמלת באייקון. מאוד נחמד לי שם, גם כוכב. כי אני עושה המון דברים שם. אני השתלבתי מאוד טוב, אני חושבת, אני גם מרגישה כך, כי תמיד שואלים אותי, את לא נולדת פה? אני אומרת להם, לא. אני הייתי ברוסיה. באתי מרוסיה. אבל השתלבתי כישראלית, כי רציתי להיות ישראלית. היה לי מאוד חשוב להשתלב, להיות כמו שכולם. עכשיו, אני רוצה להגיד, היום דיברתי על זה, שלא רציתי שידעו שאני ניצולת שואה. אני לא רציתי את הטייטל הזה אחריי, שיגידו, זאתי מסכנה הייתה בגטו וכל הדברים. והייתי, זה לא בושה. אני לא רציתי את הסטיגמה. רציתי בכוחות עצמי להסתדר, לדעת מה אני רוצה. ועד שעבדתי 50 שנה בבתי חולים. אף אחד לא ידע שאני ניצולת שואה. אף אחד לא. עכשיו פה ושם אני מעיזה, כי לא רציתי ללכת עם הסטיגמה. אמרתי, היום אני לא עובדת, אני לא צריכה כלום. רציתי להגיע בכוחות עצמי, רק בכוחות עצמי, בלי שיגידו, זאת ניצולת שואה, צריכים לעזור לה. זה הייתה בשבילי סטיגמה. אנחנו יכולים להסתדר, אבל זה עוד פעם, אני אומרת שזה אינדיבידואל. כל אחד באופי שלו, ברגישות שלו. אי אפשר את הכל. כל אחד, התגובות שלי היו להצליח, ללכת הלאה, לפרוח, כמה שטוב גם לילדים. הילדים למדו ממני, הם מאוד חיוביים כמוני. סבתא הזאת תמיד טוב לה. אבל הקמתי משפחה לתפארת. אני גאה בה. אנחנו היום 23-4 איש בתוך השבט שלי. זה דבר מדהים. היה לנו מאוד חשוב שהילדים יחיו בצורה בריאה, לא להעביר להם את השואה. שואה צריך להעביר, את הסיפורים צריך להעביר, אבל לא לחיות את השואה בבית. לחיות
נפש הבריאה אני קוראת לזה. נפש בריאה היה לי חשוב, כי לא אמרתי עוד מההתחלה, אני לא גוננתי לילדים שלי. אמרתי, תתמודדו. גם אני התמודדתי, תתמודדו. ואני חושבת שהיום, והם באמת מודים לי על זה, שלא הייתי אימא, מה עשית, מה הלכת, איפה עשית, לא הייתי אימא כזו, והאיש שלי הלך איתי. הלך הרוב, הוא הלך איתי. הוא לא התנגד לחינוך שלי. היה לי חשוב שיקבלו חינוך, כי הוא היה בחינוך מזרח אירופה נוקשה, ואני החלטתי שמבית יתומים אין נוקשות, צריך לחיות וליהנות. יש לי בן אחד שעורך דין, בן אחד מהנדס חשמלי בחברת חשמל, ונכדה ובת פסיכולוגים. לתפארת מדינת ישראל, עם חינוך טוב, עם תוארים, ואני לא מתביישת. וזהו, חינוך, בלי לחץ, בלי להכאיב להם, תחיו, תהנו, והם כולם מבוססים טוב. אני לא יכולה לדעת, אני מאוד מאושרת במה שיש לי. אני מודה לכם שהקשבתם לי, שיש לנו את השואה והתקומה. על זה אני מדברת. אני מדברת הרבה על התקומה, שיש לנו עתיד, ואנחנו צריכים לראות חיובי, להסתכל על דברים, נכון, קשה עכשיו, תקופה קשה מכל הכיוונים. כואב, מאוד כואב על כל דבר, אבל צריך להמשיך הלאה. איך אומרים? להסתכל למעלה. ולהמשיך הלאה. ותודה רבה שהקשבתם.